זה תשובה? אתה יכול להילחם עם בורא עולם? זה מה שאתה רואה בכל הדורות. במקום לחזור בתשובה, במקום לנסות לתקן, מה אתה עושה? אז בוא נרביץ לחרדים. אז בוא נגיד שהם אשמים. אז החרדים מביאים מחלות. זה מזכיר לי ימים אפלים של ההיסטוריה, במה שהאשימו את היהודים בכל מקום. פשוט מביא. מכות רצח לחרדים. ורק לחרדים. אף אחד לא יעז לתקוף חילונים. שום שוטר. הפגנות בבלפור. רבות משתתפים, זה בדיחה. זה שם אסור לגעת, אבל אין מסכות, אין כלו. מסכות בפורים. אבל מה, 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 מה? אסור, זה דמוקרטיה, אסור לפגוע בדמוקרטיה. בתורה מותר לפגוע, בית הכנסת מותר לפגוע, בישיבות מותר, הכל מותר לפגוע. זה אסור. עיוות. טירוף. אתם רואים מה השם עושה לכם. אתם רואים מה שקורה כאן. אולי מישהו ירים את הראש שלו. פרופסור גמזו לטובה, והוא, אני יודע מה, בלפולי מוח, אף אחד לא יודע, זה מושך לשם, מה שיד ימין עושה, יד שמאל לא עושה, קשקושים, זה אומר כך, וזה אומר כך, זה אומר כך, אף אחד לא יודע מה השני אומר. דור המבול, תתעשתו! השם אומר, יביא מבול, תגיד, טוב, בוא נחזור בתשובה! יותר מזה. יותר מזה. בואו תשמעו משהו הכי הכי הזוי שיכול להיות.